שלום צופים טובים, היום אנחנו בדרך לבוטה ואנחנו באוטובוס כמעט ריק. Nigga, I'm 100% nigga. עכשיו אנחנו נוסעים ללילה לבן בבוזה, הולך להיות late. It's gonna be late. כמו שיובל שרבי אומר, הולך להיות late. הולך להיות סקס. What the fuck, bro? הולך להיות ממש קשה את האמת, זה הולך להיות 14 שעות של אימון. אני מבין שרוב הזמן אנחנו לא הולכים להתאמן, כאילו, כי אי אפשר להתאמן 14 שעות ברצף, זה קשה מדי, זה יותר מחצי יום רגיל. זה הולך להיות קשה, באים איזה 60 איש, כן? 60? כן. באים 60 איש למבוזה, הוא הולך להיות גם מפוצץ, כי זה 60 איש על מתח אחד. אין להם למהר, כי יש גם ככה מלא זמן. ווואלה, לדעתי, הולך להיות כיף, זה הולך להיות חוויה. מה חביבי? Bus life, be like. נודר, bus life. די, הכל השחק בפלג. קיצר, עכשיו העיקר לא לבזבז הרבה זיכרון מהכרטיס זיכרון, ולשמור סוללה ככה שיספיק לי לכל 14 שעות האלה. וכן. בדיוק, קומיות בלתי נראות. נודר. גם עושה בלוג. אני בבלוג של למבור. לא, אתה לא בבלוג, לא, אתה לא חשוב מדי, לא חשוב מספיק. אני יוצא מן הקהל. אתה ילד מופרע, אליה. כולם לזרום. Game of Bars. corner of the room, not ready to resume, cause
שלנו כבר משעה דנדה משעה עכשיו אחי 6:43 עכשיו 6:43 כבר בוקר בחוץ פשוט כבר בוקר זוז מפה אין זה פשוט כל כך סקסי קיצר הסשעה מטורף אני מרגיש כאילו עברו בינתיים 10 שעות וזה מרגיש לי כמו 3 שעות והיה כיף ודן נפציץ די אח אוהב אותך אז מה קורה אנשים? היום זה הוולוג ה-29 שלנו, חזרתי אחרי הרבה זמן שלא הייתי ביוטיוב, סליחה. אני, יש לי תקופת מבחנים, שטויות כאלה, כן? שטויות. טוב, אז לא צילמתי הרבה מלילה לבן, צילמתי הרוב רק את הברס, כי לדעתי זה היה האבנט הכי חשוב בלילה לבן. עכשיו, אז זה סוף הוולוג, לא צילמתי הרבה, אני יודע, גם הוולוג יצא, הוא יצא די בסדר, הוא יכל לצאת יותר ארוך, אבל לדעתי זה עדיף. אז תודה רבה שאתם מסתונות, לייק, סאבסקרייב, שתבלחו לכם, ויאללה ביי. ביי ביי.